שלום לכולם הרי ורבותיי, אנחנו נדגים עוד לך דודי אחד בסדרה של הסרטונים שאני מניח ביוטיוב. כבר אמרתי שהחומר השלם המלא נמצא אצלי בדיסק מיוחד, 10 מנגינות של קדיש ועוד כ-10 של נשמת ועוד כ-10 של לך דודי ויגדל וכו' וכו'. פה נדגים. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבל עליך דודי לקראת קלה פני שבת נקבל שמור וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה. ויש ממשיכים בלי הפזמון. לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה מראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשה ותחילה מקדש מלך עיר מלוכה ומצאי מתוך ההפך הרב לחשבת בעמק הבכה והוא יחמול עלייך חמלה. אפשר להגיד גם את הפזמון לך דודי? אני מתנצל כל הזמן על השינוי המאולץ של מלרע למלעיל כשהוא בלתי אפשרי כאן. יחמול עלייך חמלה, עלייך צריך לומר, עיר מלוכה, הפכה, נסוכה. לפעמים אנחנו משנים שבט, אנחנו אומרים שבט, כי אנחנו מאלצת אותנו המנגינה. ראוי לבנות מראש מנגינות שלא ייאלצו להפך מלרע למלעיל ולהפך. עד כאן.